הסיבה שאנחנו בלייב הזה היום, אנחנו יכולים לעשות כמה דברים, אוקיי? קודם כל, אנחנו היום, אני כבר אספר לכם, נעשה משהו שכולנו נורא אוהבים, היום אנחנו נפלוש ללייבים. כי היום אני רוצה להפתיע קצת חבר'ה ביוטיוב שהתחילו לייבים והם לא יודעים שאנחנו הולכים להגיע. אז זה אחד, אל תספרו בבקשה אף אחד, שהם באמת יופתעו ולא יצפו לזה. עכשיו, הבטחתי משהו חברים, והבטחות מקיימים. האם אתם רוצים שנפרוץ למישהו לערוץ? או יותר נכון ללייב, כי אני לא פורץ לערוצים כי פרצו לי, ואני לא האקר. האם אתם רוצים... חברים, תנו לי רגע להתרכז, אוקיי? בואו נראה שנייה מה קורה פה, סבבה? אנחנו רוצים לעשות שידור חי, אוקיי? אתם מוכנים? שנייה. שנייה, בוא נראה מה קורה פה. מסננים, שידור חי. חברים, אני צריך אתכם, אתם מוכנים? מי שרוצה לפתוח גם מהטלוויזיה וגם מהטלפון יכול, כי אני אצטרך אתכם. בואו נכתוב שידור חי גיימינג אולי? תמיד זה רק הגיימרים בלייב, נכון? בואו נעשה שידור חי. הנה אני. אוקיי, זה אני. זה אני. לייב עם אינדה. פולשים ללייבים. סבבה. אוקיי. לייב מיינקראפט מנסה בשלט הכי מסוכן. לייב God of War, אני מאוהב על הפרנצ'ייז. מי זה? אל תעודד פה אנשים אחי לרעיונות כאלה אחי. יש לנו מוחות, פייזו היקר, אני חושב שקבע זה לא בדיוק האופציה היפה. מי זה? בתור אחד שיש לו אבא בקבע. תקשיב, יש לו 4 צופים. אני לא לוקח אחריות עליו, אני לא יודע מה התוכן שלו. אני כבר אומר, אני לא מכיר אותו, אבל לעשות לו הפתעה ולהפתיע אותו, אפשר. כנסו, תכתבו לו, איך בא לי המבורגר. תכתבו לו איך בא לי המבורגר, למה קוראים לו לקי בורגר. תכתבו לו איך בא לי המבורגר. אני שונא נגדים מתחילים בקבע. הוא מדבר על צבא. אני מת. סליחה. לכל מי וואו, יהיה בשוק. ולהגיד וואלה אני נגד בצבא. הנה זה קורה. לא לכתוב אינדה פולש. אני שונא נגד וואט? וואט? הוא בשוק. איזה חמוד. מי פולש לפה? מה זה איך בא לי המבורגר? אחי, מי פולש לכאן? וואט? איזה גבר, איזה חמוד. אח שלי! אינדה גיים פלש? לא, למה גיליתם? רגע, וואו, היי, צ'יל! וואו. צ'יל, היי! מה זה, למה הוא נענה את אחי, למה הוא רגע! נענה את וואט? לא מגיעים למיליון. תכתבו לו סאב לאינדה למיליון. תכתבו לו סאב לאינדה למיליון. צ'יל! אינדה גיים אחי! אינדה גיים פלש אליי? סאב לאינדה אחי. וואו! אמרתי לו גם. זה חמוד. רגע, וואט? לא ללמוד ממנו לדבר אחי, מה אתה מוח? אחרי זה מתבחנים לי מוח? באמת אינדה גיים פלש אליי עכשיו? רגע, וואו, רגע, hear me out, אינדה גיים באמת פלש אליי? אני חייב לדעת מי פלש אחי, אני חייב לדעת. אחי, יש... מה זה? תן נאום What the להרשמה לערוץ. Oh קדימה. my god. 20 שניות. נאום מרגש, קדימה. מה אתה מבלבל את ה... נאום מרגש. רגע, וואו, אחי, אינדה גיים מה שקרה. אחי, יש לך 20 שניות, תן נאום, שכנוע להרשמה לערוץ. אני ערוץ שמשדר מלא משחקים ולא נשען אך ורק על משחק אחד. אני מגוון בין לבין, ולפעמים אני מעדיף לעשות באמת דברים עם צופים. כמובן יש לי לפעמים דיבור גס, אז כן. לגיטימי, מותר לו. אני אחלה גבר אפשר להגיד. אני בן אדם ישר. זהו, זה הכל. לי באמת. אחי, אתה באת אליי פשוט באופן רנדומלי, מאיפה אני אמור נאום. שאלתי אותו למה הוא רוצה להיות יוטיובר, אבל באמת, למה הוא רוצה להיות יוטיובר?
מעניין אותי למה, הוא מישהו בוגר, למה הוא רוצה להיות יוטיובר? באמת, אבל באמת, למה אני רוצה להיות יוטיובר? תשמע, אם, to be honest, תכלס, זה מגיע מתוך מקום של תשומת לב, אתם מבינים? אני הולך להיות הכי דוגרי עכשיו, זה באמת מגיע ממקום של תשומת לב. פשוט, אני לא באמת רואה את עצמי עכשיו כאיזושהי דמות מפורסמת ברשת, אבל... זה כנה. פשוט אני באמת אוהב, אתה יודע, לשדר משחקים, בו זמנית לקבל תשומת לב. כאילו, רוב האנשים באמת לא מתבדים בזה. אחי, כמה? מה זה? אז מה הוא רוצה לעשות בחיים? בוא נשמע. אני אוהב חבר'ה כאלה, אני אוהב... בוא נראה מה הוא רוצה. מה הוא רוצה לעשות בחיים אז? אני אגיד לך את האמת, אם לא אומר לך את האמת, עידן, פשוט נראה לי אחרי שאני אסיים שירות צבאי, אני אלך לעשות קורס מקעקעים או משהו. יש לי יד כישרונית בציור, ופשוט ההורים שלי, סלש משפחה, סלש חברים דוחפים אותי לזה, אז כנראה שאחרי הצבא אני אלך להיות מקעקע או משהו. אבל גיימינג ויוטיוב זה כזה מבחינתי משהו צדדי שגם אני אוהב לעשות, אתה מבין? זה נטו בא מתוך מקום של תשומת לב. וכן. וואלה, כנה, חברים, כנה, ריספקט, חבר'ה, ריספקט לבן אדם. כנה, אחלן, כתבתי לו שאני מחכה לציור אינדה, שיעשה לי ציור אינדה למיליון, יאללה, אחלה גבר, אחי. הוא לקהל יותר בוגר, אם אתם ילדים אל תצפו בו, אמר שהוא מקלל, זכותו המלאה, מותר לעשות מה שהוא רוצה. אתם יודעים שלא מזמן איזה אמא רשמה לי באינסטגרם, תקשיבו, נשבע לכם, אני מה זה מתעצבן לפעמים מהודעות של אנשים שלא מכירים אותי באמת, אוקיי? קיבלתי הודעה מאמא, אומרת לי, עידן, מה שלומך? בני בן ה7 צופה בך, וראיתי שאתה מדבר גס בסרטונים, ואתה צריך לקחת בחשבון שיש לך ילדים. לי את אומרת את זה? לי, שאני מקבל הודעות 24/7, תפסיק לדבר רק לילדים, אני מקבל את ה... הייתי בן, אמרתי לה, תקשיבי, אין לי מושג איזה סרטונים ראית, באמת, אמרתי לה, יכול להיות שראית סרטון מפעם, ב-2018, אז קיללתי, כי כאילו הייתי ילד ולא זה, אני חושב שהיום, קודם כל אני גם לא מקלל הרבה כבן אדם בכללי, כאילו חוץ לא ללמוד ממני, סטיב, אני כמעט לא מקלל בכלל, אלא אם אני ממש עצבני, מה שלא קורה כמעט, אז כאילו, היא אמרה לי, אתה אומר לפעמים גברת, אני לא אפסיק להגיד שאין שלך בן 7 צופה בי, עם כל הכבוד. זה חלק מהשפה שלי, וזה לא באמת כל כך קללה, אני מבין שרוצים שילד בן 7 לא יגיד את זה, ואתם לא צריכים לדבר ככה, ובטח לא לקלל, אני ממש לא אוהב שילדים מקללים, ואני לא חושב שזה קללה כל כך, אבל קללות יותר כבדות אני ממש שונא, באמת, זה מגעיל אותי לדיבור הזה, אלא אם זה ממש בצחוק בין חברים, אבל לילדים אין את ההפרדה. אני שונא אנשים שמקללים, זה עושה לי, זה ילדותי בעיניי ממש, אז, אבל להגיד לי שאני מדבר לבזים אותי, הגברת, אם הבן שלך מרגיש לך צעיר מדי, הוא לא חייב לצפות בי, אני יוטיובר שהכי אכפת לו בארץ, אני הכי שומר על השפה בארץ, אני באמת לא מקבל את הביקורת הזאת, אני מקבל את הביקורת, אבל אני לא מקבל את הביקורת, כלומר, אני תמיד פתוח לביקורת, אני לא מקבל את הביקורת הזאת, וזה ממש עצבן אותי, כי כאילו אמרתי לה, תראי את התכנים, וכי הורים באים אליי, באמת אומרים לי שהם כן מעריכים את התכנים שלי ואוהבים את מה שאני מעביר, כי יודעים שבאמת חשוב לי, ובאמת חשוב לי, אז כאילו זו תגובה שבאמת עצבנה אותי, כי אני האחרון שמנבל את הפה, באמת, האחרון. זהו, זה היה חשוב לי. עוד אחד. בוא נעשה עוד אחד, מה נראה אם יש לנו. אוקיי, זה היה סטורי טיים קטן כזה, אוקיי. יש פה מישהי. אינדה, אני מכיר אותה. כבר פלשתי לפעם, לדעתי. לא, אני לא הולכת לשום פלי מרקט, יש לי כבר פלשתי לפעם. שצריך לתכנן. תקשיבו, באמא שלי, איך אני מעריך גיימריות. התינוקת שהרגע נולדה, זה נראה איך אני מעריך בנות שעושות יוטיוב, זה כל כך חסר. זה כל כך... תקשיבו רגע, יש לה... אני מתחנן, תקשיבו רגע. יש לה 9,300 סאבים. 700 סאבים היא מגיעה ל-10,000. בוא נפתיע אותה. פליז, בא לי שהיא תגיע ל-10,000. פליז, יש פה 3,000 צופים. בואו נפתיע אותה ונגיע ל-10,000. באמת, בואו נעשה לה את זה. מה זה תשמח? מגיע באמת מישהי שעושה יוטיוב וגיימינג. אני שולח לכם קישור. אוקיי? היידה 10,000, תכתבו לה היידה 10,000. רזולושן קומפליט, לא? היידה 10,000. תירשמו אליה, אני רוצה שירשמו, באמת, יש פה 3,000 איש. נפטרנו מהפחד של לכו, תירשמו אליה שתגיע ל-10,000. בא לי לפרגן. באמת, בא לי, בוא נעשה את זה, היא תהיה בשוק. תהיו חלק מרגע שמישהי, אתם בחלק היסטורי שמגיע ל-10,000 סאבים, מגיע לה. היא עושה הרבה זמן יוטיוב, אני מכיר אותה. אבל תירשמו גם, אל תגידו היידה 10,000, תירשמו גם. הנה, אני גם נרשם. אני לא יכול להגיד את זה ולא להירשם. אני גם נרשמתי ולא נרשם לאף אחד. תירשמו, תפרגנו, באמת מגיע, בנות, צריך לתת להם יותר מקום, באמת, בנים ובנות, תהיו... אנחנו נחליף בוא נראה מה קורה. יש פה דברים כל כך חמודים. בוא נראה מתי תקלוט. חבר'ה, תירשמו אלינו, בחייאת, אתם 3,000 איש.
יש לה רק 300 צופים, אני צריך שיהיה לה 1,000, אני רוצה שהיא תגיע ל-10,000. יאללה. בחייאת תירשמו, אני לא מבקש אף פעם. מה אתם מדברים? היא לא מאמינה, פליז. וואו, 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 וואו. פליז, תעשו את זה, פליז. מה קורה יוטיוב? אהלן. די, לא תאמין שהיא מגיעה ל-10. אני לא מספיקה לראות, הצ'אט כאילו בטירוף. איך קוראים לערוץ שלה? קוראים לערוץ שלה אינבי. אינבי, I-N-B-I-E. אתם לא מבינים אינבי. אינדה? זה מה שאני רואה? אינדה, אשכרה. עידני המלך, תודה. איזה גבר. לא רוצה תודה שהיא מגיעה ל-10,000. אהלן חברים. איזה כיף. מה, באמת 10,000? לא נכון. היא לא מאמינה. פליז, אני מנסה להגיע לזה מלא זמן, זה לא מצחיק אותי. נו, בבקשה, אתם יכולים להיות חלק מזה. אומייגאד. כמה היא? רגע, עשיתי רפרש ואנחנו בין 9,700, הייתי על 9,700. 9,700, עוד 300, עוד 300 איש והיא מגיעה ל-10,000. תנו לי את זה ב-10,000. הנה עולה לה. רגע, what the fuck. טיק טוק, אין דה גיים פלש לי עכשיו ביוטיוב. הוא כנראה סיים לייב עכשיו, הוא סיים לייב, אני לא יודעת בכלל שהוא היה בלייב. למרות שאני עוקבת, היי. אוהבת. אני מכיר אותה, היא עושה הרבה זמן תוכן. NB, תודה רבה על הפעלו בטיקטוק גם. אתם חייבים להגיע. חברים, תודה רבה, איזה כיף. אתם חייבים להגיע ל-10,000, זה ייזכר לה לדורי דורות. אחלה קהל. היא גם באמת אחלה תוכן, באמת אחלה. תוכן אחלה, באמת. וואו, צופים בו זמנית 384, אף פעם לא היה לי את המספר הזה. אבל שתגיע ל-10,000, היא חייבת להגיע ל-10,000. איזה כיף. תודה רבה חברים, אוהבת אתכם ממש. כמה סאבים אבל, כמה סאבים. אם אני מגיע למיליון, היא מגיעה ל-10,000. מה, זה מספר מטורף. כמעט ב-10,000, אנחנו ממש קרובים. לא, היא מגיעה ל-10,000, חבר'ה. תפסיקו להיות עצלנים כבר! אנחנו משפחה! אני כאילו לא יודעת איך להתמודד בכלל עם הסיטואציה. תכיני נאום. וואו. מגיע עוד דקה, כמה סאבים? כדאי שתכיני נאום. אני אגיד לך, רגע. 9,918, אנחנו ממש זה עוד 80, זה, היא מגיעה, יש. יואו, אני עובדת... יש. אני רוצה להגיע ל-10,000 הזה כבר, נראה לי איזה שנה, שנתיים, אני לא יודעת כמה זמן. יואו, איזה אלופים, באמא שלי. אומייגאד, אנחנו ממש מתקרבים. 9,933. היא מגיעה עכשיו, היא מגיעה. מה? אומייגאד, 9,950. יש! פאק, איזה גבר. איך אני שמח. איזה זכות, באמא שלי, ממש מתקרבים. יאללה, עוד קצת, תנו לי את זה. 9,970. נו, הנה היא מגיעה. פתאום נהייתי גרידי. תביאו. היא מגיעה. אומייגאד, עוד שנייה, 9,994. רגע, אני עושה רפרש אחרון. 3, 4. אומייגאד, עכשיו אתם רוצים לקפוץ לטיקטוק שלי? לא, תרגי גברת. וואט דה פאק, תראו חברים. אני מת, הגיע ל-10,000 עכשיו בלייב. וואו. איזה יוטיוב בישראל. אין עליכם. אומייגאד, זה התפתח. אין עליכם. איזה מרגש, באמא שלי, איך אני שמח. היא לא מעכלת, היא בהלם, שתדעו. אומייגאד. היא בהלם. עידן, תודה רבה, יא גבר מלך. נאום. בהצלחה עם דיסקונט חיים. בהצלחה עם מילי. יואו, איזה כיף, תודה רבה לכם, ממש תודה. תכתוב לה נאום, תסמימו את הנאום, ספיץ'. תודה קספר. נאום. אהובים, תודה רבה. מעריכה את זה מאוד. איזה מקסימה היא. נאום. תישארו, בסדר? לא לעשות סאבסקרייב. נאום. לא, אל תעשו על סאבסקרייב, היא הגיעה ל-10. אם היא תגיע ל-11,000, מי שרוצה שיוריד, שיתשאר על 10, אל תורידו אותה מ-10, זה לא יפה. בננה. אם בקטע המיני אז פחות, אם בקטע הטעים, באהבה. רוצה בננה משעות. לא, אתם מפגרים לגמרי! מי אמר לך רוצה בננה? אתם לא יכולים להגיד את זה לבנות. זה... לא... תודה. מישהו אמר לה רוצה בננה. אני אספר לסוכנת שלי. דבר ראשון. אתם לא נורמלים, באמא שלי. זהו, אני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד. איזה כיף. נאום, אני לא יודעת מה להגיד. נאום! תודה רבה לכם, אני מתכננת הרבה דברים מגניבים להמשך. מוזמנים לעקוב אחרי רגע באינסטגרם ובטיק טוק, שם אני גם מעלה לא מעט. לא יודעת, עוד מעט נשחק בעתיד, מקווה מאוד. אני עכשיו בתקופת מבחנים, אוקיי? לא לבוא עליי, אבל אני אעשה לייבים גם של GTA 5, כי אף פעם לא עשיתי את הסינגל פליירס, מוזמנים להצטרף גם לזה. סימס אנחנו עושים כל יום שישי, Dress to Impress מדי פעם, אני יודעת שהרבה פה אוהבים. רובלוקס, לפעמים אתם עושים עליי לא מעט לחץ לשחק, אז אנחנו עושים את זה. שאלתי אותה למה היא רוצה להיות יוטיוברית, היא כבר הרבה זמן, שנתיים, שתדעו. חוץ מזה, לא יודעת, באמת ממש תודה, אני מקווה שבאמת תישארו ותתמכו ותהנו מהתוכן שלי.
משתדלת להיות הכי אני. חיכיתי ל10,000 הזה, את האמת מלא זמן, אז זה די מטורף. לא יודעת, אני אוהבת אתכם, לא יודעת, אתם זורקים עליי נאום, אני לא מצליחה לחשוב, אני רוצה שהיא תגיד למה היא רוצה... למה את עושה את יוטיוברית? משקיעה כבר הרבה זמן, מה השאיפה ולמה, וואו. בום. למה אני רוצה להיות יוטיוברית? אני חושבת שיצירת תוכן תמיד היה לי בדם. אני גם שחקנית ויוצרת, אני עובדת עכשיו, אני כותבת סדרה משל עצמי. תמיד ממש רציתי להיות בתחום הזה, וידעתי מגיל מאוד מאוד צעיר שאני פשוט יכולה לעשות את זה בעצמי, לקחת את זה בידיים, ולא לחכות לאף אחד, לא לחכות לכן. כי בתור שחקנית את מקבלת רק לא, מלא לא. אם כי עשיתי כמה פרסומות. אז להיות יוצרת תוכן, זה נותן לי את המפלט היצירתי הזה, ואת המקום הזה לפגוש אנשים, וזה גם הכי משמח אותי בעולם. להכיר אתכם ולדבר איתכם ולתת גם השראה פה ללא מעט בנות ובנים שמרגישים שאין להם מקום ושתמיד אומרים להם שמה שהם אוהבים לשחק זה לא מספיק גיימינג ואומרים להם שהם לא מספיק טובים. זה חשוב. אז אני פה כדי לשדר חיוביות. אני לא שמה... אוקיי, אני אשתדר... יש לך פה צופים צעירים אז אני לא אגיד כללות אבל שתדעו שאני דווקא כן מקללת פה ושם. אף פעם לא מקללת אנשים, תמיד בחיוביות. מותר לה, זכותה. אף פעם לא אנשים. כן, וזה הדבר שאני הכי אוהבת בעולם. אני משקיעה כמה שאני יכולה, אני כל הזמן מחפשת איך עוד להתפתח ואיזה עוד תכנים לעשות. לא יודעת אם אתה זוכר, פעם אחת גם עשינו את ה... איך קראו לזה? נו, זה היה במיינקראפט, אנחנו הנחינו את המשחקי הדיונון. זהו, אני אוהבת אתכם ממש, אני מקווה שתישארו. אני גם מהמבוגרים יותר, אז כאילו... אלופה. לא נעים. יאללה, תני ברכה לסאב לאינדה. כן, זהו בגדול. תני ברכה לסאב לאינדה, יאללה. ברכה. יאללה, תורך. ברור שזוכר? אלוף. תני ברכה לסאב לאינדה, למיליון. טוב, באמת תודה רבה, וואו, חיכיתי ל10,000 הזה מלא זמן, איזה כיף. אני גם רוצה ברכה למיליון. לא ברחתם? אוקיי, 10,020, אנחנו בטוב. לא להוריד, אל תהיו שמוקים. אבא שון, אם לא טוב לך פה, אתה מוזמן ללכת, יאללה, לא מכריחה אף אחד. סתם. לא, היא לא נתנה לי ברכה למיליון. אני ממש אוהבת אתכם, אנחנו נמשיך עם האתגר. תני ברכה לסאב לאינדה. אוקיי, למיליון שלך. בסדר, אני לא הבנתי, סליחה. אוקיי. ברכה. ברוך אתה אדוני. סתם. אני מת. מה אפשר לברך לאדם שיש לו הכל? מהאלה. יאללה, חברים, כאילו, ברור לי שכולכם מכירים את עידן, כי איך אפשר לא להכיר את עידן, אז אני מברך אותך. אז זה שתמשיך ביצירה, ותמשיך לשבור שיאים. מהצד אני חייבת להגיד אני תמיד מדברת עליך ממש לטובה. אני נמצאת הרבה זמן בתעשייה, אלה מכם שמכירים אותי או לא מכירים אותי, אני עבדתי בערוץ הגיימינג גם. אני מכירה הרבה חברים, עבדתי גם המון עם מר שיבולת ועם חברי הפרלמנטום. מגניב. אז שתדעו שכולם ממש מפרגנים לעידן. הוא אחד האנשים שכולם הכי מסתכלים עליו כאל שאיפה וכמישהו שבאמת נותן את כל כולו ומשקיע ושובר מוסכמות ושובר שיאים ועושה הכל מהכל. אני באמת, אז זה לא סתם כי אתה באת ופרגנת לי, באמת מאחלת לך שתגיע למיליון, ואני מאמינה שתגיע לזה, אם מישהו מסוגל לזה אתה, ובטח שבמדינת ישראל. אז יאללה, גבר מלך. תודה רבה. תגיע למיליון, ודש לחברה, היא נראית חמודה. היא מאוד חמודה. לא מכירה אותה אישית, אבל היא נראית גברת רצח. היא הכי גברת רצח. אין עלי לי. חברים! וואו, זה היה נחמד, זה היה כיף. וואלה, אחלה גברים וגבריות וגברות ובנות ובנים, כל מי שעשה, באמת. וואלה, זה היה ממש נחמד מצדכם. היינו פה, התאחדנו. בוא נקרא איזה מישהו, אוי, מה זה? אין לו פייסקאם, אבל אני אוהב לעשות לחבר'ה שיש להם פייסקאם, כי אז אני רואה את הפרצוף שלהם. אז אין כמעט אנשים בלייב? בוא נכתוב רגע, לייב, בוא נכתוב את המילה לייב. הנה אני, 3,000 צופים, תודה רבה לכולם. חבר'ה, כל מי שמצטרף אלינו, אני מזכיר, אם אתם לא מבינים מה קורה, אנחנו מחר מתחילים את תנועת הסאב לאינדה למיליון. מחר זה מתחיל, אתם תראינו כשעלה סרטון בשעה 11. כולנו מתאחדים, אני צריך אתכם. בימים הקרובים הולכת להיות התנועה הזאת בכל מקום, בכל הטיקטוק, בכל יוטיוב שורטס, כל סרטון שאתם רואים, תספימו את זה, אנחנו מגיעים למיליון תוך כמה ימים. נגיע לזה בלייב, אני מכין משהו מאוד גדול. אספר לכם על זה בהמשך השבוע. מבטיח.
אלק, איזה מלך. יגל אומר, בגלל הפרסומות איתך, אני הצטרפתי לדיסקונט היום ואני בן 15. איזה מלך, יגל, אח שלי היקר. איזה כיף, תודה רבה שאתה סומך עליי, באמת. אני בחיים לא אפרסם משהו סתם. איזה מלך. רונן ג'יג'י בלייב? טוב, רונן ג'יג'י אבל גדול, לא צריך את הפרסום שלי. מי עוד? אין לו פייסקאם, זיגי היה כבר בלייב. לא, אני רוצה מישהו בלייב עכשיו אבל. רגע, צ'אט, רגע, שנייה, אני מחפש. ביבי וטראמפ ייפגשו עליי, יש לנו פה פוליטיקאי, זה טווילה, אוקיי. פוליטיקה אני פחות מדבר בלייבים, פחות מתאים. לייב מחכים לאינדה שיפלוש אליי. לייב מחכים לאינדה שיפלוש אליי. לייב עכשיו אבל. רגע, צ'אט, רגע, שנייה, אני מחפש. ביבי וטראמפ ייפגשו עליי, יש לנו פה פוליטיקאי, זה טווילה, אוקיי. פוליטיקה אני פחות מדבר בלייבים, פחות מתאים. לייב מחכים לאינדה שיפלוש אליי. לייב מחכים לאינדה שיפלוש אליי. לייב עכשיו אבל. אינדה. אם אתה רואה אותי, בבקשה, אני מת עליך, מת עליך. גם אני מת עליך, אח שלי, מה... אני מרגיש שאני מדבר עם עצמי קצת. מדבר בלייבים, פחות מתאים. לייב מחכים לאינדה שיפלוש אליי. זה לופ אינסופי עכשיו. אני מת עליך. אח שלי, גם אני מת עליך, אבל לא יודע מה המסר. הנה, נכנסתי, מה רצית? מה? אינדה. אם אתה רואה אותי, בבקשה, אני מת עליך. נוצר פה לופ אינסופי. מה? גדול, תראו איזה לופ נוצר פה כל פעם. יואו, זה ענק. תראו איך כל פעם מתבשר. בבקשה, שימו לי סאב, בבקשה. מה שימו לי סאב? אני כבר איזה 4 שנים ביוטיוב, בבקשה. אבל תיצור תוכן, אחי, תיצור תוכן, הנה יש לך פה במה. יואו, אני בוכה, זה לופ אינסופי. לא, המטריקס יקרוס, אני עוצר את זה כאן. אח שלי, אבל תכין תוכן, חבל. תכין תוכן, מי זה? האמת? שזה די בסדר, אחי. משחק קלאש רויאל. תקשיבו, תיכנסו, תכתבו לו אין דה קלאש, השחקן הכי טוב בארץ, נודר. ככה תכתבו לו. כנסו. אין דה קלאש, השחקן הכי טוב בארץ, נודר. ככה, טוב, אל תגידו נודר, אחרי זה תגידו לי, אל תגיד לאנשים לנדור סתם. תגידו נודד, בסדר? נודד. באמא שלי, אין דה קלאש, השחקן הכי טוב בארץ. בלי נודר, אחרי זה יגידו לי פה, מה אתה מנדיר אנשים סתם? לא, קחת את זה בכלל. תעשו, אין דה קלאש, השחקן הכי טוב בארץ, באמא שלי. מה הולך לי בצ'אט, אחי? יואו, אחי, תראה פה לשאלך. מה זה? הכי טוב בארץ. מי זה? יואו, ידבע. מה זה? יש לך 1200 צופים. מה זה? עכשיו חייב סטיקי גולם. אבל יש לך איזה... וואלה, יש לך המון. לא יודע, לא עוקב. תעקוב שנייה, אחי, אני צריך להגן. עכשיו אסור לי להפסיד מול כולם, אחי. אני מת, נו בוא נראה אם הוא לא מפסיד. וואי, קלאש רויאל, כמה זמן לא ראיתי. מי זה, אחי? אני מת שהוא שואל מי זה! והוא משחק קלאש רויאל! בוא'נה חצוף! אחי, לא בקטע שחצני! אבל... אני בניתי את... המשחק! זה אני! אני אעלב פה! אם משהו אי אפשר... הוא משחק קלאש רויאל והוא לא שמע עליי אפילו? אני הולך להמשיך עם הסניקי גולם, אחי. הוא לא חייב לצפות בי, לא שמעת עליי? ואתה עושה לייב ביוטיוב על קלאש רויאל! 200 צופים. לא בקטע שחצני, זה קצת מוזר, לא? איפה היית? באת מאוזבקיסטן לפני 3 ימים? הגרלן משתמש קלאש. באמת לא בקטע שחצני, זה קצת מוזר, תקשיבו קצת, באמת, אני מודע לעצמי, אני לא בקטע שחצני. מיליון סאבים, התחיל מקלאש רויאל, בן אדם עושה לייב, לא שמעת שם ביוטיוב, זה קצת מוזר. זה כמו שתתחיל לשחק כדורגל, אני לא יודע מי זה, כאילו, אתם יודעים. תכתבו לו, הוא נעלב ממך. איזה איש גבר, אחי, ממש. הוא לא יודע מי אני בכלל. הוא אפילו לא רשום אליי. שאני אוהב אותו. לפחות חבר שלו מעריך אותי. תכתבו לו אינדה נעלב. אתה יודע למה הוא פלש, אחי? אני היחיד שעושה קלאש. וואי, אני מחרחר פה, אחי. בוא נראה מה הוא מגיב. אחי, מה זה? אני הייתי בטוח במשחק קודם הולך לשים לו גולים ידע בפוקט ולנצח. וואלה, אני גם הייתי חושב. מה זה? למה כולם אומרים שהוא נעלב ממך? בטח ישלשו אותך, יא מניאק. נעלב ממני? למה הוא נעלב? ישלשו אותך. רגע. אחי, עדיין יש לי את זה. אני בוכה. מה, אני כבר לא מכיר חלק מהדמויות פה.
כי יש פה חלק מהדמויות שאני בכלל לא מזהה. סמק ארס. לא הרבה, אבל לא הרבה. לא! מפרקים אותו נראה לי, מה זה? טוב, ברוסקי, אני... מה יש לו להלב? תכתבו לו שאתה לא יודע מי הוא. אחי, יש גבר, אבל באמת. תן לי קרדיט, משהו. תקשיבו, אני אגיד לכם את האמת עכשיו בנימה רצינית שנייה. בנימה רצינית, אוקיי? בנימה רצינית. תקשיבו. בנימה רצינית. אני נותן לכם טיפ חיים, אוקיי? טיפ חיים. תקשיבו, טיפ חיים. אוקיי? כאילו אני איזה מנטור. אם נופלת עליכם איזושהי הזדמנות, אם נופלת לכם איזושהי הזדמנות, תזהו אותה ותעריכו אותה ותשתמשו בה, אוקיי? מה זאת אומרת? אוקיי, באמת, נותן לכם טיפ לחיים. הזדמנויות לא באות הרבה בחיים, אוקיי? באמת, הזדמנויות גדולות לא באות הרבה בחיים. ואני למדתי עם החיים כדי להצליח בחיים, שאני חושב שאני כן יכול להעיד על עצמי שהצלחתי במשהו בחיים. אני אומר את זה באמת בצניעות. אז אני למדתי עם הזמן שהזדמנויות זה משהו נורא נורא נדיר. בחיים יש עניין של מזל, אבל אתם צריכים גם לדעת איך להשתמש במזל הזה, אוקיי? מזל מייצרים. בסדר? אני לא פגשתי את מיסטר ביסט כי הלכתי ברחוב, אני פגשתי את מיסטר ביסט כי כיוונתי לזה שאני אגיע לכנס של יוטיוברים ואני אכנס מאחורי הקלעים ודיברתי כמו שצריך, הצגתי את עצמי טוב בצניעות ובסוף הגעתי להיפגש איתו. לא שזה פסגת חיי, כן? אני עשיתי עוד דברים חוץ מלפגוש אותו, אבל מה שאני מנסה לומר זה מזל, קודם כל, מייצרים. אוקיי? לא כל דבר זה מזל. עכשיו, יש דברים שאי אפשר לייצר. הוא לא יכל לייצר עכשיו את הסיטואציות שפלשתי אליו, אוקיי? הוא יכל, אולי בגלל שהוא עושה הרבה לייבים הוא יצר לעצמו, אבל מעבר לזה, זה המזל. זה שנפלתי עליו זה מזל, אוקיי? אז אם נפלתי עליו והוא רוצה לעשות יוטיוב, תזהה רגע את ההזדמנות שיש לך פה עכשיו 3,000 צופים שצופים בך, יש לך רק 200 סאבים, תן נאום, תן איזה נאום אם אתה באמת, אלא אם לא אכפת לך בכלל, באמת, אלא, אני לא מכיר אותו, אלא אם לא אכפת לך מהיוטיוב, לא אכפת לך מהגיימינג, אתה סתם עושה את זה כי משעמם לך היום בערב וזה לא מעניין אותך, אז אני אומר שטויות, אל תקשיבו לי בכלל. אבל אם אתה כן רוצה לעשות יוטיוב וכן זה מעניין אותך, יש לך פה הזדמנות, יש לך פה, נתתי לו במה, אמיתי, אני לא מכיר אותו בכלל, תנצל את הבמה, תהיה חכם, תנצל את הבמה, תדבר לחבר'ה פה, תגיד להם מי אתה, ואולי רשמו ותעקבו אחריו, אתם מבינים? אז אני אומר, הוא לא מכיר אותך, מה זה קשור אליי? הוא קיבל במה, היה לו עוד 500 צופים היה לו עכשיו, 3,000 צופים. תעצור רגע את המשחק, הוא פשוט המשיך לשחק, אני אומר בשבילו באמת, אני מסתכל אם אני יוצא קצת שחצן, אני אומר את זה באמת, תעצור את המשחק. יש לך במה, תנצל אותה רגע, ולא, אל תעריך אותי, תדבר לצופים. אוקיי, זה לקח בשבילכם. בסדר? באמת, אמיתי. לנצל הזדמנויות בחיים. נופל לכם הזדמנות, אתם מכירים את הבן אדם הנכון, קורא לכם שהציעו לכם איזה משהו מיוחד, קחו את זה. אני אתן לכם דוגמה, העורך שלי, איתי המלך, העורך שלי, העורך הכי טוב בארץ ביוטיוב בפער מכולם, ואני אומר את זה כי הוא מלך, והוא פשוט גאון, שהוא צעיר בטירוף, כשהוא נכנס אליי, הוא ניצל את ההזדמנות. אני בעצם ראיתי שהוא טוב וליטשתי אותו כמו יעלום שהוא היום חיה כי אנחנו הלכנו ביחד דרך כמה שנים והוא קלט את ההזדמנות שיש לו אופציה לעבוד עם יוטיובר נורא גדול, הוא נורא אוהב לעשות יוטיוב וביחד התפתחנו, אתם מבינים? אז הוא ניצל את ההזדמנות, הוא יכל להגיד לא נראה לי זה, אז הוא היה מוכן אליה והוא ניצל אותה, כמובן צריך להיות מוכנים אליה ולא זה, זהו, לא מנסה עכשיו להיות איזה גורו, כן? אבל אני נותן לכם לקח חיים ממני, לנצל הזדמנויות. ושוב, אם הוא לא רוצה להיות יוטיובר, אני אומר שטויות במיץ ושלא יקשיב לי מילה. בסדר? זה חורה לי, כי אני גם בסרטון פלישת לייבים שעשיתי, ראיתם שעשיתי סרטון פלישה לפני כמה חודשים, שפלשתי ליוטיובר עם 0 סאבים, אז היה גם שם איזה יוטיובר שבכלל לא התייחס אליי, המשיך לשחק, בכלל לא, וכאילו אומר, חבל אחי, חבל, אתה משקיע, אתה כל יום עושה לייבים, יש לך פה במה, תדבר. מישהו אומר, אבל אולי הוא מתבייש. אני לא יודע אם אולי הוא מתבייש, הוא עושה לייב ביוטיוב עם מצלמה. אז הוא מבזבז את הזמן שלו. כאילו, אני לא שופט אותו, כל מקרה לגופו. אני אומר, רציתי לתת לכם ערך לחיים מתוך מה שקרה פה עכשיו. זה לתת לכם. כל אחד יכול להגיד, אולי התביישתי, זה כמו להתחיל עם בנות. למה לא מתחילים עם בנות? שזה קשה, זה קשה מאוד. אני חס וחלילה לא אומר שזה קל. גם לי עד היום, עד שהייתי לא רווק, כשהייתי רווק, גם לי לפעמים לא היה, הרגשתי בנוח להתחיל עם בנות, גם עם כל הביטחון שלי וגם עם כל ההצלחה שלי. אבל מה לעשות? שלפעמים, כשחשוב לכם משהו, אתם צריכים לא להתבייש, אין מה לעשות. מה זה להתבייש? אז אתה לא תתחיל עם בחורה בחיים שלך? אז אתה תהיה יוטיובר ובחיים לא תנצל הזדמנויות? אז אתה מבזבז את הזמן שלך. אני לא אוהב את התשובה הזאת. אפשר להתבייש, אבל תתמודד עם זה. תתמודד עם זה. זה חלק מהחיים. באמת, זה חלק מהחיים להתמודד עם אתגרים. אתם יודעים כמה אתגרים אני התמודדתי איתם? תגידו, תעשו לי טוב, באמת. אני הנחתי מופע של איזה 30,000 איש בגיל 20. הייתי במבה, ילד, לא מבין בכמה, הייתי מהמסך, מה אנשים? אין מה לעשות, מתמודדים עם אתגרים.
אתם חיים פעם אחת, יודעים, מישהו נתן לי משפט יפה מהטיקטוק, הנה, אני נותן משפט מוטיבציה לטיקטוק, אוקיי? ששמעתי. אם החיים של... אמיתי לא קלישה, אם החיים שלכם עכשיו הם סרט, תדמיינו שהחיים שלכם סרט. אתם פועלים, אתם עושים כל מה שאתם רוצים, ויש קהל שצופה בסרט. קהל עכשיו צופה בחיים שלכם. לא רק אתם מצברים, קהל צופה. מה הקהל היה צורח על המסך שאתם חייבים לעשות? באמת, מה הקהל שרואה את הסרט, יודע הכל, כמו שאתם, מה היה צועק עליכם? אתה חייב או את חייבת לעשות את זה. תחשבו על זה. תחשבו על זה. קחו את זה איפה שאתם רוצים. אוקיי, עכשיו יש פה הרבה ילדים שאני מבלבל להם את המוח והם צעירים מדי בשביל השטויות שאני אומר כאן, אבל אני רוצה להאמין שיש לי פה קהל קצת יותר בוגר, קצת יותר נוער, קצת יותר צבא, אחרי צבא וכולי. אז פשוט תחשבו, אל תתפשרו על החיים שלכם, זה מה שאני רוצה לומר, להתבייש, להקטין ראש. אם החיים שלכם חשובים לכם, אתם חיים רק פעם אחת, תנצלו כל יום שעובר, חבר'ה. אני לא סתם הגעתי לאיפה שאני היום, אני דחפתי לזה מאוד חזק, אני עבדתי נורא קשה, כל מי שחושבים שאני ילד מפונק, אני לא יודע מה, פרסמו אותו, הביאו לי כסף, כלום, ישבתי בחדר שלי בן 17 עם הטלפון שלי, ולמדתי מאפס איך עושים את זה, עבדתי עם אורחים, פיתחתי אותם, הבאתי אסטרטגיות, רעיונות, גם אם לקחתי השראה מחול וזה, המצאתי עצמי מחדש כל הזמן, לשמור על ערכים, תקשיבו, זה קריאה תחת, אבל כשאתה אוהב את זה, זה הכי מספק שיש, בסדר? וזהו. ומי שאני אוכל לו את הראש, סורי אם אתה מקבל ערך פעם ראשונה בחיים שלך מזה שאתה צופה ביוטיובר. אני ממש מתנצל, אני יודע שזה ממש קשה. זה ממש קשה וממש משעמם לך עכשיו, אבל פעם ראשונה, אולי בין הפעמים הבודדות שאתה מקבל תוכן עם ערך באינטרנט, ולכן תתמודד עם זה. ואם לא, אתה מוזמן לצאת. וזהו, ואני מצטער שוב פעם אם יצאתי קצת שחצן, יצאתי קצת מתנסה, זה לא הכוונה שלי, אני רציתי לתת לכם קצת מהערכים שלי, זה חשוב לי לומר את זה. וזהו. הנה, טדי, אתה בהחלט צודק, אני השתתפתי בסרטון פלישה שלך וניצלתי את הזנות. טדי, אתה אלוף. חמוד. אני מת, איזה גברי. זהו, יאללה, עוד אחד, בוא ניתן עוד אחד, אולי לקראת האחרונים. בוא נראה מי נמצפה. מי הקורבן הבא? מי נופל אליי ברשת? תראה את השורט שהעליתי, שותף, אני אסתכל, אח שלי, העיקר איש הטרנדים, מה זה אומר? בשביל שיש לו איש הטרנדים. אינדה תיכנס ללייב. די, אתם לא, תקשיבו, אתם לא יכולים פשוט כל הזמן לצפות שאני אכנס ללייב. מי זה? זה לא כתב תיכנס ללייב, מי זה? 1.85 ומצד שני, מי זה? מושא אהבתו, אליקו פול יובל אוף. יש לו שם של נגיד בנק גרמני שחתם על הסטרלינג האחרון. הוא נראה כאילו... מה הערוץ שלו? אני רוצה לראות רגע מה הוא עושה. אני לא אוהב לפרסם כל יוטיובר, כי מה זה אכפת לי? אני לא יודע מה התוכן שלו, ופתאום יש לו, לא יודע, קללות, לא קללות, אחרי זה עושים לי בלאגנים עם זה, ובצדק, כי אני צריך להיות אחראי למי אני מפרסם. אני לא מכיר אותו. אליצור, אחי הבכור. צחוק שווה 20 שקל, בלתי אפשרי נודר נדרים. אז ביליתי במלון של שרק. טוב, נראה סך הכל אחלה תוכן. מדבר אליכם מהלב, בוא נראה מה הוא. אוקיי, אז היום אני הולך לדבר איתכם על משהו רציני, משהו שאני לא חושב שעשיתי אי פעם בערוץ שלי, אני הולך לדבר... רגע, מי שנכנס, אני צופה, נפלתי על לייב של מישהו עם 10 צופים, ואני רוצה לראות רגע את הסרטון הזה. לדבר איתכם על עצמי, על מי אני, מה אני עושה בחיים, ובכללי על לאן הערוץ הזה הולך. אז ככה, מי שלא יודע, אני קוראים לי מיכאל, שם במה שלי זה IGZ, אני פעיל ביוטיוב, אני חושב למעלה מ10 שנים, אם להגיד את האמת. זה התחיל מגיל 16. הייתי בהתחלה יוטיובר שמעלה סרטונים עם חברים וכאלה, אז בזמנו, אני זוכר מי שמכיר את עודד SVR, אז היה לנו איזשהו ממש קבוצה כזאת מסוימת שהיינו מעלים לשם כל מיני תכנים ביחד, והיה ממש מצחיק וכיף. בגלל זה גם משם נוצר בעצם השם IGZ. ואז באיזשהו שלב החלטתי להצטרף לאיזשהו קורס של יוטיוברים, אני חושב שזה היה בגיל 16 או 17, הצטרפתי לקורס של יוטיוברים שבזמנו טופגיק השיקו, וממש כאילו לקחתי את זה ברצינות, הייתי נוסע כל יום עד תל אביב כדי באמת להשקיע בזה, ובאמת הייתי שם בין הבולטים, הייתי בין היוטיוברים, אני חושב אפילו הכי בולטים שהיו שם, וקרינה אלדיה ממש ראתה אותי אז באותו זמן, וסימנה אותי כמישהו שכביכול הכוכב הבא, כביכול, ממש הייתה לוקחת אותי לכל מיני השקות ולפרויקטים למיניהם וכאלה, ואני זוכר שממש כאילו אהבתי את התחום הזה של היוטיוב, הייתי באמת מרוב התרגשות, לא הייתי ישן כל הלילה, והיה באמת טירוף מוחלט, אנשים ממש היו אוהבים אותי, היה לי בזמנו גם יחסית לא מעט סאבים יחסית לתקופה הזאת. באיזשהו שלב התגייסתי לצבא, והחלטתי לרדת קצת מהעניין הזה של היוטיוב, לא יודע מה, משהו שם... זה מעניין, אני מקווה שזה... סליחה, מעניין אותי לשמוע יש לו לומר.
יש פה מסר, יש פה מסר. אני זוכר אחרי הצבא שהשתחררתי, אז בזמנו אקספינר לקח אותי לעשות איתו סרטונים, וממש בלטתי שם בסרטונים שלו, אנשים ממש עפו עליי, מי שזוכר אז שהיינו משחקים זינוברס, אנשים ממש עפו עליי בתקופה. אני מעביר טיפה קדימה. ואני זוכר שבאיזשהו שלב כאילו, פשוט שמתי עצמי מקל בגלגלים, אפשר להגיד. התחלתי פתאום להיות עם אגו מסוים כזה. אני רואה איזשהו חוסר צדק קטן, אז אני חייב ישר להגיב, אני חייב ישר לריב עם כולם. וזה גרר ממש חיכוך ביני לבין יוטיוברים אחרים, וממש השפיע לי על הנפש, החלטתי סוג של באמת להוריד הילוך ביוטיוב. וממש כאילו יוטיוברים לא היו מדברים איתי בתקופה הזאת. אני זוכר שסוג של היה לי איזשהו חרם. חלק מהריבים שלי היו מוצדקים, חלק מהריבים שלי היו פחות מוצדקים, כאילו יצאתי פשוט ילד קטן או מישהו עם אגו יותר מדי גדול, שלא מוכן רגע להקשיב לצד השני, וזה באמת פגע בי. מעניין אותי מה הפואנטה, אבל? גדולים היו משדרים. ממש היה כמו רכבת הרים כזאת, וגם זה עוד פעם השפיע לי על הכמות צופים, והשפיע לי על התוכן שעשיתי. סליחה שאני מדלק טיפה. הצליחו, התקדמנו ביחד והיה הכל טוב ויפה. אחור, אני לא אומר שזה היה בכוונה רעה, אני לא אומר... כאילו מתנצל קצת על משהו. ממש הצלחתי, אני זוכר שזה היה פיק של הצופים שלי אי פעם, הייתי עם איש לי, וזה ממש פגע בי, אני זוכר בזמנו, כי אני תמיד עזרתי לאנשים, ותמיד נתתי את הלב שלי בפני אנשים. הבנתי שביוטיוב אני לא אוכל להתפרנס רק מהיוטיוב, והחלטתי לפתוח איזשהו עסק מהצד של תיירות, ועוד כל מיני פרויקטים. וזהו, פשוט לקחתי הפסקה מהיוטיוב, החלטתי ממש כאילו לצאת מזה. והנה אנחנו מגיעים לנקודה של היום, לנקודה שבה לא שידרתי משהו כמו 8 חודשים, והתחלתי ממש לחזור לזה בשבוע האחרון, והפעם אני באמת רוצה להגיד לכם, חבר'ה, שעשיתי חשבון נפש עם עצמי מאוד מאוד גדול, הגעתי למסקנה שאני כן רוצה להמשיך ביוטיוב, אני כן רוצה להתקדם בקהילה הזאת, אני מאמין בעצמי, אני גם לא היחיד שאומר את זה, אתם יודעים, זה לא שאני איזה דלוז'נל, יש המון אנשים שמאמינים בי גם, ורואים את הפוטנציאל שבי, ככה שאני באמת לא מרגיש פה לבד, אני יודע גם שיש לי את הפוטנציאל ויש לי את היכולת ויש לי את הקריזמה ויש לי כל מה שצריך כדי באמת להצליח ביוטיוב, זה הכל תלוי אך ורק בי, ובתמיכה גם שלכם מן הסתם. לאנשים שבעבר צפו בי והיום קצת פחות, ובצדק, כי באמת נהייתי קצת משעמם וגם לקחתי... מדבר סך הכל לעניין, זה לא לייב, זה סרטון. מעניין אותי לראות מה המסר. חופשה... לא, נשאר עוד 10 שניות. עוד ארוכה. אז אני אשמח באמת, תחזרו לצפות, תיתנו את הצ'אנס הזה, כי וואלה, אני יכול להבטיח לכם שמשעמם לא יהיה. היום אני בעיקר משדר מה שבא לי, אפשר להגיד. אם זה ריאקשנים לדברים אקטואליים, אם זה שידורים שהם... טוב, זה יוטיובר שחזר אחרי 8 חודשים, ותשמעו, נראה שמאוד חשוב לו, הוא גם 10 שנים כבר אומר שהוא רוצה להיות יוטיובר. מעניין. בוא ניכנס לו ללייב. תשמעו, נראה שמאוד חשוב לו, הוא גם 10 שנים כבר אומר שהוא רוצה להיות יוטיובר. מעניין. אוקיי, אז עכשיו פה שיחה. אינדיגיים, יא מלך, אני אוהב אותך, אח יקר, אוהב אותך, אחי, אני לא מאמין שאתה צופה בי, מה הקשר? מה הקשר, אחי? תודה רבה, יא מלך. אוהב אותך, אחי, תודה, נשמה. איזה גבר. למה צפית בסרטון הזה? זה סרטון משעמם, אחי, זה לא אמור להיות זה רק לצופים חוזרים, אחי. איזה גבר. תודה רבה. אני לא יכול לרשום לו הודעה. אני בשוק. רגע, אם הוא שומע, אני שומע אותי. רגע, רציתי לשאול אבל, למה אתה רוצה כל כך להיות יוטיובר אחרי 10 שנים? מה המטרה? מה המטרה? למה אתה רוצה כל כך להיות יוטיובר אחרי 10 שנים? מה המטרה? המטרה היא ליהנות, אני נהנה, אני עושה את זה בשביל הכיף, בשביל ההנאה, וזה גם כי החלום שלי, אני לא בהכרח רוצה להיות יוטיובר, אני רוצה להיות סטרימר. זה יותר החלום שלי להיות סטרימר, האמת. ואני חושב שאני טוב בזה, זה למה. טוב בלהיות סטרימר. לא יודע. אבל מה זה אומר? אני לא מוותר, אני מאמין בעצמי. אני יודע שאני יכול. לא יודע. אבל מה זה אומר? אני לא מוותר, אני מאמין בעצמי. מה אני רוצה לעשות? להיות הסטרימר הכי גדול בארץ. להתפתח, לצמוח, להקים מזה קריירה בעזרת השם, לאט לאט. מעניין מאוד. מתחילים מלמטה וגודלים. טוב, תשמעו חבר'ה, יש פה מישהו שכבר איזה 10 שנים יש לו ניסיון ביוטיוב, ואני מאחל לך המון בהצלחה. אני כן חושב שכדאי לך, אם אתה לוקח את זה ברצינות, באמת מעבר לזה שאתה עושה סטרימינג ביום יום, להתחיל באמת לעשות סוג של אסטרטגיה של מה אתה בונה בלייבים, ומה אתה רוצה לעשות עם זה תוכנית מסוימת, אם זה להיות קצת גם בטיק טוק, ובאמת, אם אתה באמת משקיע בזה את הזמן שלך, קח את זה באמת ברצינות, אל פשוט תתחיל לייב, תסיים לייב, תלך לישון, תאכל, ואז תתחיל שוב לייב. אתה צריך לחשוב על איך לפתח את זה, לחשוב על איך לעשות את זה יותר טוב, זה לא מספיק פשוט לעשות עוד לייב ועוד לייב ועוד לייב, וזה אף פעם לא ככה. גם קאי סנאט וגם ספיד וכל הסטרימים הכי גדולים בעולם, בחיים לא הצליחו רק בגלל שהם פשוט פתחו לייב. זה כי הם היו גם בטיק טוק וגם פרו וגם שם ובקליפים ובכולי,
וזה מאוד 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 חלק חשוב, ואני אומר את זה כדי שלא תבזבז את הזמן שלך סתם, אם אתה 10 שנים כבר בתשוקה לעשות יוטיוב, זה אומר שיש לך משהו אמיתי, ואני מאחל לך שתיקח את זה בשיא הרצינות, ובאמת תראה איך אתה מצליח לעשות תוכן שבאמת גם נוגע באנשים, גם מביא את עצמך, גם נותן ערך, אבל הוא גם באמת נורא מיוחד ואישי שלך, ולא רק אתה מדבר, אתה משחק, כי העולם קצת התקדם, ואנשים מחפשים משהו יותר מיוחד, ולא רק משחקים ולא רק דברים כאלה, ולכן באמת ננסה לחשוב על זה הרבה, ולא רק פשוט להתחיל לייב ולסיים לייב, להתחיל ולסיים לייב, כדי שבאמת תנצל את הזמן שלך כמו שצריך. ובהצלחה שלי! ובהצלחה שלי! תודה רבה, תודה, נשמה, תודה רבה. קיבל הרבצתי בו תורה. הרבצתי בו קצת תורה. אחי, התעוררתי היום. סנסאינדה. סנסאי. כאילו, לא סנסאינדה, סנסאינדה בטיקטוק, אבל נהייתי סנסאינדה. זהו, וואלה חבר'ה, באמא שלי, זה מעורר, תקשיבו, אני באמת לא יכול להסביר לכם כמה זה משמעותי בשבילי להגיע לנקודה שאני נמצא בה, כמה זה זכות ולא מובן מאליו, וכמה אני כאילו רוצה לתת לאנשים בחזרה, כי אני באמת מאמין שאני כן יודע שעבדתי נורא קשה, הקרדיט הוא, זה כאילו, מישהו אמר משפט יפה לפני כמה זמן ששמעתי, הוא אמר לי, הוא לא אמר לי, הוא אמר לצופים שלו, מישהו מפורסם, אני לא זוכר מי זה היה, הוא אמר, לקהל שלו, הוא אמר, אני חייב לכם הכל, אבל אני גם לא חייב לכם כלום. וזה משפט, מה זה יפה? כי הוא מה זה נכון, אני חייב לכם הכל, אבל אני גם לא חייב לכם כלום. כי אני, זה החיים שלי, ואני מחליט מה טוב לי, ומצד שני, לא הייתי מגיע לאיפה שאני בלעדיכם. אז זה משפט מה זה יפה. אז זהו, אז זה מה שרציתי להגיד, ולא זוכר, למה רציתי להגיד את זה בכלל? אני מעריך נורא את המקום שהגעתי, אז אני נורא רוצה גם לתת בחזרה. זה חשוב לי. עולה סרטון חדש שמתחיל את תנועת סאב לאינדה, אתם הולכים להיות חלק מזה, אם אתם רוצים להתרגש איתי בלהגיע למיליון, מחר תצפו בסרטון ותהיו איתי. ובימים הקרובים אנחנו ממש הולכים להרים את זה הלאה. מישהו אומר, עידן, אתה חייב לפתוח קורס ליוטיוברים. לא, הכל בסדר. חברים, הסודות שמורים אצלי טוב טוב בבנקר. מה היה לכם? פרייר. סתם, צוחק. אולי יום יבוא, כרגע לא. אני גם לא, אני חושב שזה מאוד קשה להתפרנס בתור יוטיובר בארץ. זה ממש קשה להתפרנס בתור יוטיובר. אני יודע שהרבה רואים אותי וחושבים עידן עושה כסף, ועידן נגיד אותך בפה, ועובד קשה, והוא גר בתל אביב, וזה. עזבו את זה שאני קורא את התחת, באמת, עזבו, אני לא אוהב להגיד את זה גם, אני מרגיש בכיין כל הזמן, ואני אומר את זה כל הזמן. יוטיוברים יגידו לכם אחד, בפה גדול, קשה להתפרנס מיוטיוב, קשה מאוד. הטיקטוק לקח מלא צופים, ואין כמעט בנות עכשיו ביוטיוב שמייצרות תוכן, עדיין יש הרבה צופות, ובסוף זה קהל של יותר צעירים, ולא כולם בגרשיים מוציאים כסף, אז נורא קשה גם להתפרנס מזה. אפשר להתפרנס מזה, זה פשוט קשה. ובטח שאתה רוצה להקים צוות תוכן של 10 עובדים ואולפנים, שזה מה שאני מתכנן לעשות בתקווה, מתישהו, וזה התכנון. מי נפרוש? בוא נראה עכשיו מי מחכה לנו. בוא נראה מי אני פולש. בבויה מלך, להעיף פורטנייט עם ישראל, חי אחלה בבויה. בבויה כבר נהיה גדול, הוא כבר לא צריך אותי, מה זה, הוא כבר נהיה יוטיובר מעל 100,000. שביגנוסוס, דפטי. יש פה מלא יוטיוברים, בוא'נה, אני לא מכיר את כל השמות האלה. מקס טאז. look behind you, לא נראה לי ישראלי. אינדה תיכנס ללייב, יש פה מלא אינדה תיכנס ללייב. עומר ביג אומר, איך נראה באלבום החדש של טונה קשה בכדור הארץ ועל אחת וחמה כיוטיוב ישראל. לא נראה לי שטונה אמר את זה, אבל סבבה. אני מת. לייב דיאבלו וורזון, נראה מה יזרום. לייב דיאבלו 4 וורזון, נראה מה יזרום. יש לו פופים, אחלה פופים. בוא נכתוב לו, למי יש אוסף יותר טוב, לך או לאינדה? בוא נראה מה אומר. למי יש אוסף יותר טוב, לך או לאינדה? בוא נראה. תגידו לי מה אתם חושבים. תשאלו אותו, בוא נראה מה הוא אומר, בוא נראה. מה הלוז? בוא נראה. קיבלתי אייטם. הנה זה מתחיל. הנה זה מתחיל. הנה זה מתחיל. תפק. כמה? מה? מה? מה אני רואה? אינדי בלייב שלי? אח שלי! זה עידן תלם האמיתי כאילו? The one and on, אח שלי. לא, אין מצב. אני מת.
הנה הוא בודק. מה הלו"ז? אבל תענה על השאלה. מה? אח שלי. למי אכפת מהמשחק עכשיו? רגע. איזה גבר. סוף סוף מישהו שמבין. אבל וואי. רגע. חבר'ה, כל מי שפה שימו לי עידן סאב, יאללה שיגיע כבר ל1,000,000 סאבים. היידה! תודה רבה, אוהב אותך. איזה גברי. האמת גדלתי עליך. די, אני נו. 28 עכשיו. יואו. וואו, יותר אני גדול רואה ממני. לך 18. איזה מלך. רגע, אני אכנס ללייב, בוא נראה. איזה רגע. גבר. איזה אלוף. אח שלי מלווה אותנו למיליון שמע, מהקלאש אני רואל. בהלם. מה אני רואה? איזה אלוף. אבל שיראה את הפופ, אני רוצה לראות את הפופ הכי מגניב שלו. שישוויץ פאק. לנו. וואו. כן, רגע, הוא מעכל, רגע, הוא צפיתי מעכל. בך מהקלאש רויאל. איזה מלך. וואו. תכתבו לו מה הפופ הכי טוב שלך. מה הפופ הכי מגניב שלי? או, הנה, הנה. האמת הנה. יש לי כמה פיגרים מגניבים, פחות פופים. קיבלתי פיגרים, צודק, לא פופים, פיגרים. נראה לי הנרוטו, לא. פיגר. נראה לי את זה. וואלה, זה הכי טוב? אני אגדיל. הוא טוב? אני לא מכיר אותו. משחק, למי אכפת מהמשחק עכשיו? איפה אוברליי? שמע, אני רואה את באלוהים. איזה מלך. הופה, הנה. זה בואנה, קיריטו. תראו כמה פה... מה זה? זה אותו עמדה כמו שלי! זה אותו עמדה כמו של הפופים שלי, ואמא שלי זו אותה אחת בדיוק. אותה אחת, היא פולט! אני בשוק! רגע, אני חייב לצלם לכם. לא, אני בהלם. זו אותה עמדה כמו שלי. תראו! אני מחרחר פה, אחי! תראו אותו! אני לא יודע אם הוא מעתיקן או לוקח השראה, או כאילו, מותר לו, כן? זה לא אני המצאתי את ה... תראו! אני מת! איזה גבר. צריך לקחת אחוזים נראה לי מאיקאה הדבר הזה, אני אפילו לא זוכר כבר. רגע, מסכן, גמרתי אותו, לא דיברתי איתו. ויש לי עוד כמה ממש... היא קצת יותר קטנה. חמודים. קצת יותר קטנה. לי יש נרוטו. 4 סלוטים ולא יש 3. וואי, אני מת, זה יפה, זה אחד יפה. טוב, פיגר טוב, אחי. יחסית, נראה לי. מצחיק, אני מת. כן, האמת, אני אגיד את האמת, לקחתי הרבה השראה מהחדר שלך. זה האמת. איזה מלך. הכי אמיתי. איזה אלוף. כן, את הכוורת לקחתי, כן, מהלייבים ה... נותן השראה. חד משמעית, כן, זה גם הסדר בדיוק. איזה גבר, אני מת. אני אעשה קצת... יופי, זה קורע. יש לי קצת פוסטרים פה. וואו, יפה, ברוסקי רציני. רגע, אבל אם הוא בן 28, הוא לא מתפרנס מיוטיוב, מה אתה עושה בחיים? מעניין אותי חבר'ה כאלה בגיל הזה שלי. מה אתה עושה בחיים חוץ מ... כאילו, הוא לא גודל על יוטיוב, מן הסתם. הוא לא עובד על יוטיוב, סליחה. אז מה עובד? האמת, ראיתי אותך איזה יום אחד יושב עם... אני לא זוכר עם מי זה היה, במסעדה, ורציתי להגיד שלום, ופשוט אמרתי... לא, מה הקשר? לא רציתי להפריע. חמוד. נו, בוא נראה מה הוא עושה וואי, בחיים. אני מזיע. נשבע אני מזיע, ואני מזגן 17 מעלות. מה הוא עושה בחיים? מעניין אותי. בוא נראה אם הוא שמע אותי. לא שמע אותי. אבל כאילו... פחדתי לגשת, ומה אני... עזוב לגשת, מה אתה עושה בחיים? כשאתה עושה יוטיוב בין 28, מעניין אותי מה אתה עושה בחיים. זה באמת מעניין, אני אוהב להכיר עולם. מה אמרת? סליחה? לא שמעתי? עכשיו אני שומע. מה אני עושה בחיים? אני עובד כרגע בהייטק בקיסריה. חברה שמתעסקת הרבה בשירותי סטרימים למיניהם. מגניב. נטוורק, דברים כאלה. באיזה תפקיד? בטח מונח כזה של גיקים שאני לא אבין, כי אני לא חכם כזה של הייטקס. לפני זה הייתי מאבטח. איזה מקום, לא משנה. ואם לחזור טיפה יותר אחורה, הייתי בגבעתי, בסיירת גבעתי, ובגדול, כן, אני עושה מילואים פעיל, הייתי ב7 באוקטובר, עדיין עושה מילואים. רגע, אחלה גבר באמא שלי. וואו, אני מזיע רצח. אח שלי מעריך אותך, יא אלוף. תמשיך כך. אתה מצליח לקרוא את כל הטקסט. בטח הוא עושה את זה להנאתו. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. חברים, וואו, איזה כיף זה לפלוש ללייבים, להכיר את יוטיוב בישראל, איך אני אוהב לטייל בעולם. אני גם רואה את כמות הלייבים שאנשים פתחו במיוחד כאילו כדי, כאילו פלשתי אליהם.
וזה אחד המצחיקים, כאילו אנשים מפיצים שמוע, הנה פולש, תפתחו לייב, הנה פולש, תפתחו. וואי, ניקול. ממש אין ניקול. יאללה, פלישה אחרונה. פלישה אחרונה. חבר'ה, קבלו קישור. פלישה אחרונה להיום. ומחר סרטון חדש בשעה 11 שכולכם לא רוצים לפספס, הדרך למיליון מתחילה מחר בשעה 11 סרטון אצלי בערוץ. אבל כנסו. כנסו לצדיק הגדול. הצדיק! YM יאיר, תכתבו לו מה קורה יאיר. אי אפשר לכתוב לו כי צריך להירשם אליו. בואנה, יא חצופיישן, אחי, יש לך 200 סאבים, פתח את הצ'אט. איזה חצוף, פתח את... הנה פולש, אחי. הנה. אני מת. איזה חצופיישן, אי אפשר לכתוב לו בלי מנוי. אני מת. אחי. אח שלי מסתכל על הרצפה. אחי, 110 אנשים בלייב שלי. איזה חמוד. יש משחקי הדיון בפורטנייט? אחי. יש משחקי הדיון בפורטנייט? 110 אנשים בלייב שלי. טוב. יאיר תנצח, תיזהר, שמעתי אנשים, יש לי חבר שמת מזה. רגע, נשים מסך מעלה. הופה, יאיר נעים להכיר, אח שלי. כמה אנשים, אחי. איזה מלך. הצ'אט רץ, אחי. יאיר, פתח את הצ'אט שלך, לא רק למנויים. פתח את הצ'אט, תן לאנשים לדבר איתך. איזה גבר. מצחיקול גדול זה. והפורטנייט עולים רנקים עם צופים, בואו. תודה רבה, אחי. יואו, באמא שלי, איזה... 150 צופים, מפתיע. איזה מטורף שאני 9 שנים כבר ביוטיוב. זה חרב שלי בחיים. וואי, אם הייתי מתחיל יוטיוב היום, זה אחרת, תקשיבו. אח שלי, אוהב אותך, אתה לא שומע אותי, אבל אוהב אותך, אתה אחלה גבר, אחלה יאיר המלך. רגע, אני נכנס רגע ללייב. אח שלי, מעריך אותך, אלוף. יאיר המלך. תראו, גם תמנל יפה, בוא'נה, יאיר, לא נעים, יאיר, לא נעים. יפה מאוד. טוב, חברים, רוצים, וואי, נפלוש למישהו מחול? It is our sponsored site. יו, תקשיבו, הוא עושה ספונסר של רובלוקס. לא להקשיב לו, רק לכתוב סאב טו אינדה. לא, גם הוא מנויים בלבד. נו, לא. די נו. בוא נעשה אחד מישהו מחול, הוא יהיה באלם. אנשים מחול, אם אנחנו נפלוש למישהו מחול עם כלום סאבים, וואי, זה יהיה פיפי בתחתון. בוא נפלוש למישהו מחול. יואב פיטבוקס? מה זה, הוא ישראלי? לייב אומט TV פלוס גיימינג מייבי? נייס. הוא מנסה באנגלית, איזה גבר. לעשות לעצמך מיוט. כי כשאני מדבר עם הצ'אט לא רוצה להפריע. מה זה, הוא עושה באנגלית. אני מדי פעם אשים מיוט. תקשיבו, תפלשו, תגידו, אנגלית שפה קשה. כי אני גם ככה, כאילו... זהו ישראלי, למה זה באנגלית? תכתבו לו, אנגלית שפה קשה. אני יודע מי זה. תקשיבו, זה הזן הטיקטוק שעושה... נכון, זה זה? ריפה when we have more people. שם לאינדה? אולי, סתם. But Merda gonna join us אנגלית שפה קשה, בוא נראה. תכתבו לו, הוא ישראלי, הוא משלנו, אחלה גבר. הוא עושה לנו גם הסברה וזהו, גבר על. מגיע לו, האמת שאם מישהו... לא, למה סיפרת? מי זה? מה אתה שורט אותי? אנגלית שפה קשה, מה? אני לא יודע לדבר אנגלית, יא קקות, מי אמר את זה? לא, בגלל הכותרת שלך, זה בגלל הכותרת שלך. מה אתה שורט אותי? זה בגלל הכותרת שלך. מי זה? מי זה, אינדה? אחי. תגידו לי מי זה, אני רוצה לדעת. מי זה, מי עשה לי פה? הוא נכנס למוד היובל המבולבל. מי זה? מי פליש אותי? אני מת. זה אינדה? רגע. אוי, לא. one second, רגע, I'm not ready for המאורע, בוא נעשה לאינדה קטע. הופה, הוא עושה לי קטע. וואו, אוקיי. רגע, מה אני יודע? תודה רבה, in the מה זה, זה נטע ברזילי של הפיטבוקסרים, מה אני רואה? איזה גבר. איזה אלוף. איזה גבר.
וואלה, אוהב אתכם. אנגלית שפה קשה, אחו שרמוטה. איזה סליחה גבר, לקללה, אוהב ואמא אתכם, שלי, איזה וואו. אלוף. חבר'ה, תירשמו אליו, Thank you איזה so מוכשר, much, איזה תודה אלוף. רבה לאינדה גיים, אוהב אותך המון, אני אלוף, מקווה מגיע לו, מגיע לו. לא יודע, זה הרבה אנשים, אז אני מעריך שכן, אוהב אתכם, תודה רבה שהייתם פה, ומוזמנים להישאר, אנחנו עושים איזה קצת אלוף. גיימינג. אח שלי, אני... אני לא אסביר מה אנחנו עושים בלייב, כי זה משחק שנראה לי פחות מתאים, אבל כן. איזה גבר. וואלה, באמא שלי מוכשר בטירוף. אני גם... לא, זה כזה... אז פתאום אני כזה עלוב שאני עושה את זה. רגע, אתם יודעים, אני חושב שאני יכול לעשות את זה גם. רגע, מה זה? מה נראה? רגע. איך עשיתי את זה? מה? רגע. איך עשיתי את זה? רגע, אני מנסה גם. איך עשיתי את זה? שנייה. רגע. אני גדול, אני קורא את עצמי. רגע. זה הבוטום לפט, עכשיו יש לי את הטופ רייט. רגע, עכשיו אני אעשה... מה אני יכול לעשות? רגע, אתם מלחיצים אותי! ואז אני יכול לעשות... פום. רגע. רגע, אני צריך לתזמן את זה. רגע. זה טוב, זה היה טוב! איך תזמנים את זה? איך הוא עושה את זה? צריך להיכנס באותה שנייה. שמע, זה אחד הקשים. לא, אני יכול לעשות את זה. תקשיבו. אני יכול לעשות את זה, באמא שלי אני יכול, כאילו לא כמוהו טוב, אבל רגע, אני חייב לעשות גם. רגע. אני חייב לראות איך אני עושה את זה. רגע, איך אני מוחק את זה? ככה, אוקיי. טום. אוקיי, זה אחד. אוקיי? וזה הפופצה. עכשיו, רגע, נעשה עוד אחד. אתם מוכנים לזה? מה נראה לך? טום. למה אתה לא בלופ אבל? תהיה בלופ, אני שמתי אותך בלופ. זה בוטום לפט, רגע. בוטום רייט, לופ. טום. איזה גמור. לא חברים, זה נראה לי מספיק להם. אני אתאמן על זה, אני מבטיח, אני אתאמן על זה, איזה אלוף. חברים, ג'י לאב הגבר, אחלה של גבר, אני אשאר בתחום שלי, ולא אנסה ללכת לתחום שלו, אני לא אכנס לזה, אני לא נכנס לזה. חבר'ה, חברים שלי יקרים, וואו, מחר בשעה 11, סרטון ממש חשוב. אני אעשה את זה יותר ככה, שנייה. מחר בשעה 11, תנועת סאב לאינדה מתחילה. כולם פה מתאחדים. אם אתם מעריכים את התוכן, אם אתם אוהבים את יוטיוב ישראל, אם אתם רוצים להיות ברגע המרגש של המיליון, מחר זה מתחיל בשעה 11. אנחנו הולכים להיות בטיקטוק, אנחנו הולכים להיות ביוטיוב, וזה אתם הכוח, אתם האנשים בשטח, וזה רק אתם. ואני צריך אתכם ואני מאחד אתכם. בימים הקרובים, כל המדינה הזאת צריכה להיכנס ללופ הזה של הסאב לאינדה, כי כל יוטיוב ישראל צריכים להתאחד לכבוד זה שפעם ראשונה מישהו פה מגיע בארץ למיליון, והייתי אומר את זה גם זה מישהו אחר, ואני מבטיח, יוטיוברים, אני מקווה שאתם תתאחדו גם. כל מי שמעריך אותי בימים הקרובים, סאב לאינדה בכל מקום, מעריך אתכם, ובימים הקרובים אנחנו הולכים להגיע למיליונים, הכין משהו מאוד מאוד גדול, זה יקרה בלייב, זה יקרה ביחד איתכם, ואני צריך פה שיתוף פעולה של כולם לרגע הזה, כדי שבלייב אני אגיע למיליון בדבר הזה שאני מתכנן, ויביאו לי את הפליי בטן ביחד איתכם. זה לא יהיה קל לתזמן את זה, אבל כולם יתאחדו, קהל בוגר, קהל ישן, קהל שהלך, קהל שחזר מהטיקטוק, וזהו חברים, אני מעריך אתכם מאוד, אני מאחל לנו שנגיע למיליון בימים הקרובים, וזה הכי גדול שיש, וזהו. תודה רבה לכולכם, אני הייתי עידן, אנחנו נתראה מחר בשעה 11.
שמח שנהייתם מהלייב, אולי אני אעשה עוד לייב בהמשך השבוע, אבל אני כרגע הולך להתרכז במיליון, כי מחר זה מתחיל. תהיו זמינים בוואטסאפ, תהיו זמינים באינסטגרם שלי, זה הוואטסאפ שתסרקו אם אתם רוצים לעקוב, תסרקו את זה, זה הוואטסאפ שלי, כדי שתוכלו להצטרף לוואטסאפ, אני מעדכן שם, לשים סאב להוריד סאב, אנחנו הולכים לתזמן את הרגע הזה, כדי שזה הכי ענק שיש, צריך את השיתוף פעולה שלכם. ומחר זה מתחיל. אוהב אתכם המון חברים, שיהיה לכם חופש כיף מדהים, תעשו כיף, תשקיעו בעצמכם, תהנו, רק תשמרו על עצמכם, באמא שלי רק תשמרו על עצמכם, וזהו. אוהב אתכם המון, מחר סרטון חדש בשעה 11, לילה טוב לכולם חברים, איש הטרנדים, אני אראה את השורט שלך. אוהב אתכם המון חברים, תודה רבה לכולם, נהניתם? אני נהניתי, אני מקווה שנהניתם גם, נהניתי מאוד. תודה רבה לכם חבר'ה, מצטער אם חפרתי למישהו, זה אני, זה מה יש. ביי, נראה מחר ב-11. Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see-through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you?